שלום לכולם, כאן ליבוי פיטה מסטודיו אורבן פרוג'קט, ואני אומר לכם קריקט. אז אוקיי, קריקט, פאור מוב, שהוא מול בסיס, לא קשה כל כך. מתחילים בטרפל פריס, מרפק בפופיק ורגליים מתוחות. מכאן, עם יד שמאל, אנחנו נותנים תנופה, אוקיי, וחוזרים חזרה. זה החלק הראשון. חלק השני, אנחנו נותנים קפיצה, אבל נשאר עם יד שמאל, אוקיי? זה משהו כזה. אוקיי? עוד פעם. ננסות לקפוץ במקום לפני זה. אוקיי? חוזרים תמיד לפופי. להשתמש טיפה בשרירי הבטן, לא כזה יזיק. תפתחו גם את עצמכם. בזכות המהירות, התרגיל יתפוס שיווי משקל, תוכלו לעשות את זה יותר טוב, תוכלו להבין את זה יותר טוב, ובהצלחה.